את הטיפ הזה למדתי היום ממנהל מוסך מיצובישי בפתח תקווה. ומה הטיפ אומר? כאשר יש לך רכב חשמלי היברידי ואתה מתאים אותו, הרכב מתאים אותו עד לקילומטרים שהוא משקלל לפי הנסיעה שלך והחום, הטמפרטורה בחוץ. למשל, בהתחלה בחורף היה לי 53 קילומטר, היום זה 43. זאת אומרת שבחורף הבא שוב אני אעלה ל-53. אז הנה, למדתם משהו.